שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לישורת האחרונה שקשורה למטריצה הצמודה. פשוט נפתור כמה תרגילים. אז בואו נתחיל. נזכר במה שכבר ראינו, יש לנו A מטריצה ריבועית, הנה כל הנוסחאות, המשפטים והדברים שראינו שקשורים למטריצה צמודה. לא נחזור עליהם, פשוט נשתמש בהם לפתרון תרגילים. בואו נתחיל מהתרגיל הראשון. יש לנו A מטריצה ריבועית, הפיכה. זכרו, כשאנחנו עובדים עם המטריצה הצמודה, אנחנו דורשים ש-A תהיה הפיכה. הוכיחו שהג'וינט של A-1 שווה לג'וינט של A בחזקת -1. כלומר, הצמודה של ההופכית שווה להופכית של הצמודה. זה מה שאנחנו רוצים להוכיח. אז הנה הפתרון. אנחנו יודעים, לפי המשפט, ש-A כפול הג'וינט שווה לדטרמיננט של A כפול I. אנחנו רואים שאם A הפיכה, אז גם ה-A-ג'וינט הפיכה, ולכן A כפול ה-ג'וינט של A הפיכה. כלומר, המטריצה שכתובה פה היא מטריצה הפיכה כמכפלה של שתי מטריצות הפיכות. לכן נוכל לחשב כאן הופכי לשני האגפים. אז בואו נחשב. הופכי לשני האגפים ונשתמש בתכונות ההופכית. A כפול ה-ג'וינט של A ב-1, הנה. det A כפול I ב-1, הנה. עכשיו אנחנו רוצים לפתוח סוגריים. זוכרים? מכפלה, הופכי של מכפלה, זה מכפלת ההופכיות בסדר הפוך. קודם ה-ג'וינט ב-1 ואז A ב-1. וכשיש לי סקלר כפול מטריצה ב-1, אנחנו צריכים להפעיל את ההופכי גם על הסקלר וגם על המטריצה. אז מה נקבל? הנה ה-ג'וינט של A-1 כפול A ב-1 שווה det של A ב-1 כפול I ב-1. רגע, det של A ב-1 זה 1 חלקי הדטרמיננטה. I ב-1 זה פשוט I. והנה מה שאנחנו מחפשים, הג'וינט של A ב-1. זה בדיוק מה שכתוב לנו כאן. אז בואו נבודד מהמשוואה. איך נבודד מהמשוואה? אנחנו נכפול ב-A מצד ימין. ואז נקבל שהג'וינט של A ב-1 שווה ל-1 חלקי הדטרמיננטה של A כפול A. שימו לב מה כתוב כאן, שאם אני רוצה את ההופכי של הג'וינט, אני לא צריכה לעשות היפוך מטריצות. אני רק צריכה לקחת את A המקורית ולחלק כל איבר שם בדטרמיננטה שלה. זה הכל. עכשיו בואו נראה למה שווה הג'וינט של A ב-1. מאיפה נקבל את זה? אנחנו נחזור חזרה למשפט שלנו. A כפול ל-J שווה לדת A כפול I, ונציב במקום A את המטריצה A ב-1, כי המשפט הזה נכון לכל מטריצה ריבועית A. אנחנו רוצים שפה יהיה כתוב edge של A ב-1, לכן במקום A בכל מקום במשפט נכתוב A-1. בואו נראה מה קורה. נקבל A ב-1 כפול הג'וינט של A ב-1 שווה לדטרמיננט של A ב-1 כפול I. עכשיו נשתמש במה שאנחנו כבר יודעים. A ב-1 נרצה להעביר לצד שני כדי להישאר עם הג'וינט של A ב-1. דטרמיננט של A-1 אנחנו כבר יודעים שזה 1 חלקי הדטרמיננט של A, כפול I נשאר כפול I. בשביל להיפטר מ-A-1 שנמצא פה, נכפול ב-A משמאל את שני האגפים, ומה נקבל? נקבל שהג'וינט של A ב-1 שווה ל-1 חלקי דת A כפול A. שימו לב, קיבלנו בדיוק את אותה תוצאה, ולכן הג'וינט של A ב-1 שווה לג'וינט של A ב-1. סיימנו להוכיח את סעיף א'. שוב אנחנו עם מטריצה הפיכה, ובסעיף ב' אנחנו רוצים להראות שהג'וינט שלה משוחלפת שווה לשחלוף הג'וינט. הצמודה של המשוחלפת שווה לשחלוף הצמודה. איך נוכיח? אותו פטנט שעשינו קודם עם A-1. אנחנו נסתכל על המשפט, A כפול הצמודה שווה לדת A כפול I, ונשחלף את שני האגפים. נזכור כי בדרך נצטרך להשתמש בזה. ש-AT ב-1 שווה ל-A-1T. קודם לשחלף ואז לעשות הופכית, או קודם לעשות הופכית ואז לשחלף, יוצא בדיוק את אותו דבר. כן, זה משהו שראינו כבר מזמן, צריך להיזכר בזה כאן.
עכשיו בואו נשחלף את שני האגפים. A כפול ה-adjoint של A משוחלף שווה לדת A כפול I משוחלף. גם פה צריך להיזכר בחוקי שחלוף. כשמשחלפים מכפלה, כותבים קודם את הימני ואחרי זה את השמאלי. כשמשחלפים סקלר כפול מטריצה, הסקלר נשאר כמו שהוא ומשחלפים רק את המטריצה. לכן נקבל ה-adjoint של A משוחלף כפול A משוחלף שווה דת A כפול IT. אבל IT זה I, לכן נקבל דת A כפול I. עכשיו אנחנו יודעים ש-A הפיכה, לכן AT הפיכה, ונרצה להעביר את AT לאגף שני כדי להישאר עם החלק edge AT, שזה חלק שיש לנו פה, שאותו אנחנו רוצים לדעת למה הוא שווה. לכן, נכפול ב-AT במינוס 1 מימין, זה עובר לצד שני, ואנחנו מקבלים שה-adjoint של A משוחלף שווה דת A כפול AT במינוס 1. עכשיו נעשה את אותו דבר כמו שעשינו קודם. ניקח את המשפט שלנו, ובמקום A נכתוב AT. למה? כדי שנדע למה שווה edge AT. שזה החלק שכתוב כאן שאנחנו רוצים להשוות למה שכבר קיבלנו. לכן, AT כפול ה-adjoint של AT שווה דת AT כפול I. והנה מה שיש לנו פה. אבל רגע, דת AT זה דת A, IT זה I. ולכן, כל מה שנשאר לנו לעשות זה להעביר את AT לצד שני. אנחנו נעביר את AT לצד שני על ידי הכפלה ב-AT במינוס 1. מאיזה צד? כמובן משמאל. ולכן נקבל שה-adjoint של AT שווה לדת A כפול AT במינוס 1. ושימו לב שגם הפעם קיבלנו בדיוק את אותה התוצאה. ולכן קיבלנו את השוויון שאנחנו מחפשים. טוב, הנה תרגיל מספר 2. נתונה לנו מטריצה ריבועית A, הפיכה, כמובן הפיכה, כי אנחנו רוצים להשתמש ב-adjoint. הוכיחו שה-adjoint של ה-adjoint של A שווה לדטרמיננט של A בחזקת n-2 כפול המטריצה A. ה-adjoint של ה-adjoint תלויה במטריצה A על ידי הכפלה בסקלר דת A בחזקת n-2. בנוסף אנחנו רוצים גם לחשב את הדטרמיננטה של ה-adjoint של ה-adjoint של A. טוב, אז הנה הפתרון. אנחנו מעוניינים במטריצה ה-adjoint של ה-adjoint של A. לכן מה נעשה? נציב במשפט A כפול ה-adjoint של A את המטריצה ה-adjoint של A. אז כאן יהיה כתוב adjoint של ה-adjoint של A. בואו נעשה את זה. במקום A כותבים adjoint של A, כפול ה-adjoint של ה-adjoint של A, שווה det של ה-adjoint כפול I. אנחנו רוצים להישאר עם מה שכתוב כאן, לכן נשאף להיפטר מה-adjoint של A שנמצא בצד שמאל. זוכרים שלפי המשפט, ה-adjoint של A שווה להעביר את A לצד שני, דת A כפול A מינוס 1. אז בואו נציב את זה כאן, וגם נזכור מה שראינו בעבר, שהדטרמיננטה של ה-adjoint שווה לדטרמיננט של A בחזקת n-1. את שני הדברים האלה נציב כאן. מה נקבל? במקום ה-adjoint של A כתבנו דת A כפול A בחזקת -1, ובמקום הדטרמיננט של ה-adjoint כתבנו דת A בחזקת n-1 כפול I. זהו, כדי להישאר עם מה שכתוב כאן, כל שעלינו לעשות זה לחלק בדת A ששונה מ-0 כי A הפיכה, ולכפול ב-A מצד שמאל. נעשה את זה, ונקבל שה-adjoint של ה-adjoint של A שווה דת A בחזקת n-1 לחלק לדת A, זה דת A בחזקת n-2. כפול I, אבל כפלנו גם ב-A, אז כבר לא צריך את I ונשאר כפול A. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. עכשיו, נשאר לנו עוד לחשב את הדטרמיננט של ה-adjoint של ה-adjoint של A, ואת זה אנחנו נעשה בשתי דרכים שונות.
בדרך הראשונה, פשוט נחשב דטרמיננטה למה שקיבלנו בסעיף הקודם. ראינו שהג'וינט של הג'וינט שווה לדת של a בחזקת n-2 כפול a. נחשב דטרמיננטה לשני אגפים. אז הדטרמיננט של הג'וינט של הג'וינט של a שווה הדטרמיננטה של דת a בחזקת n-2 כפול a. רגע, זה פשוט איזשהו סקלר אלפא. זוכרים איך מוציאים סקלר מתוך דטרמיננטה? בחזקת סדר המטריצה. לכן נקבל דת של a בחזקת n-2 שזה הסקלר, בחזקת n סדר המטריצה. כפול הדטרמיננט של המטריצה שנשארה בפנים. בפנים נשאר לנו a, לכן זה כפול דת a. שימו לב, יש לי דת a בחזקת n-2 בחזקת n, כפול דת a, ולכן סך הכל יש לנו דת a בחזקת n בריבוע מינוס 2n ועוד 1 מפה. n בריבוע מינוס 2n ועוד 1 מצלצל לכם מוכר? בוודאי. זה דת a בחזקת n מינוס 1 בריבוע. זהו, סיימנו לחשב את הדטרמיננטה בדרך הראשונה. עכשיו נחשב בדרך השנייה. במה נשתמש בדרך השנייה? בוודאי, נשתמש בנוסחה שכבר חישבנו. דטרמיננט של הג'וינט שווה לדטרמיננט של המטריצה בחזקת n-1. הפעם, המטריצה שלנו יקראו הג'וינט של a. אז בואו נעשה את החשבון. דטרמיננט של הג'וינט שווה לדטרמיננט המטריצה, כלומר הג'וינט של a, בחזקת n-1. רגע, בואו נשתמש בנוסחה הזו שוב, כי עוד פעם יש לי דטרמיננטה של הג'וינט. נשתמש בזה שוב פעם, ונקבל שזה דת של a בחזקת n-1 בחזקת n-1. חזקה על חזקה כופלים, ולכן אנחנו מקבלים שזה שווה לדת a בחזקת n-1 בריבוע. אתה שואל למה שווה הדטרמיננטה של הג'וינט של הג'וינט של הג'וינט של a 3 פעמים הג'וינט. נכון, אני מניחה שאתם כבר יודעים לנחש. זה יהיה הדטרמיננטה של a בחזקת n-1 בשלישית. ולו היינו כותבים 4 פעמים, בחזקת 4 וכן הלאה. אני משאירה לכם לבדוק את זה לבד. והנה הגענו לתרגיל מספר 3. נתונה המטריצה הבאה, הנה A, מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא מטריצה B, לא סקלרית, כך ש-AB שווה ל-BA. שימו לב, למה ביקשתי לא סקלרית? כי מטריצה סקלרית מיידית תקיים AB שווה ל-BA, וסיימנו, כל מטריצה סקלרית תתחלף בכפל עם A. אז אם אני רוצה אחת שהיא לא סקלרית, כדי להקשות עלינו קצת, צריך לציין את זה. אחרת, פשוט לוקחים מטריצה סקלרית. אתה מציע לפתור מערכת משוואות 9 על 9, וזה לבטח לא יהיה כל כך נעים. למה 9 על 9? נו, כי אנחנו מחפשים את B, וב-B, בגלל שהיא מסדר 3 על 3, יהיו 9 נעלמים, שצריך יהיה למצוא אותם. זה באמת מרגיז והרבה מאוד עבודה. אבל אנחנו לא נפתור ככה. איך אנחנו נפתור? נזכר במה שכבר ראינו. אנחנו כבר יודעים שמטריצה מתחלפת בכפל עם המטריצה הצמודה שלה, ולכן אם אני רוצה B ש-AB שווה ל-BA, כל שעליי לעשות זה לבחור את B, פשוט להיות הג'וינט של A, שכבר חישבנו בעבר. ועכשיו מובטח לי, לפי המשפט, ש-A כפול B שווה ל-B כפול A, ולא פתרנו משוואות. זהו חברים, סיימנו להפעם. סיימנו לעבוד עם המטריצה הצמודה ולראות את היתרונות ואת השיבושים הרבים שיש למטריצה הצמודה. תודה רבה לכם.